שלום לכולם. היום נדבר על מצוות בדיקת חמץ. איזה מקומות מחויבים עיקר הדין בבדיקת חמץ ובמילא בניקיון, ואיזה מקומות פטורים. אנחנו יודעים שמנהג ישראל קדושים כבר מיד אחרי ימי הפורים לנקות את הבית ולהבריק את הכל לכבוד פסח. כל אבק הוא ספק חמץ, אבל אנחנו רוצים לדעת את עיקר הדין, במיוחד לשנים שהן קצת מתוחות, שאנחנו רוצים לדעת את המינימום שנדרש כדי להיכנס לפסח שהוא כשר. השולחן ערוך פוסק בסימן תנ"ג שכל מקום שיש דרך להכניס בו חמץ, צריך לבדוק אותו מחמץ ובמילא לנקות אותו. לכן כל חדרי הבית, קומות עליונות, תחתונות, מחויבים בבדיקת חמץ. יוצא מן הכלל, מקומות שאין דרך להכניס שם חמץ במשך השנה. למשל, מי שיש לו מחסן כלים בגינה או בקומת קרקע, קומת מחסנים, לא מחויב לבדוק אותו לפני פסח. מי שיש לו בוידם, שאין דרך להכניס שם חמץ, פטור מעיקר הדין מבדיקת חמץ ומניקיון של אותם מקומות. דירות שאין בהם ילדים, מתחת לארונות, מתחת למיטות, לא חייב לבדוק. מקומות שיש ילדים, אז מכיוון שהדרך של ילדים להסתובב מחמץ בבית וגם להכניס למקומות האלה, לכן צריך לבדוק ולנקות גם את המקומות האלה. יוצא מן הכלל, מקומות שבכלל אין דרך להשתמש בהם בחמץ, או בכלל להשתמש בהם במשך כל השנה. שם אפילו אם יש חמץ, אני לא מחויב להוציא אותו ולבאר אותו, אלא אני מסתמך על הביטול שאני אעשה לפני חג הפסח. למשל דוגמה, ארון כבד שיש בבית, שאין דרך להזיז אותו במשך השנה. אם אני יודע אפילו שנפל לי שם מאחור החמץ, אני לא מחויב לפרק את הארון, להזיז את הארון, כדי להוציא את החמץ שנמצא שם ולבאר אותו. ואני לא צריך לחשוש שיכנס לי שם איזושהי טבעת או סכום כסף חשוב שאני צריך להזיז את הארון ולהתקל בחמץ בימי הפסח. עוד דוגמה, תא מקפיא. אנחנו יודעים שמתחת למדף התחתון לפעמים יש איזו רשת כזאת שנופלים שם פירורים של חמץ. מכיוון שאין דרך בכלל להשתמש באותו מקום במשך השנה, לא צריך לפרק את הדלת של המקפיא כדי להוציא משם את הפירורים של החמץ. עוד דוגמה נוספת ברכב, מתחת לאנברקס, אז לפעמים יש איזשהו מרווח כזה, ואם אוכלים באוטו אז לפעמים נופלים שם פירורים. כל המקומות האלה, מכיוון שאין דרך להשתמש שם, לא חייב לבדוק, ויותר מזה, אפילו אם אני יודע שיש שם חמץ, אני גם לא צריך להוציא אותו החוצה. שיהיה לנו פסח כשר ושמח.